תוכנת סד"ן כספית, והפעם רציתי לדבר איך בוחרים תוכנה להנהלת חשבונות. לפני שאנחנו מניחים את היד על המקלדת, קודם כל יש כמה דברים שאפשר לבדוק בלי הרבה מאמץ. דבר ראשון, לראות שהיא רשומה ברישום של מס הכנסה. דבר שני, כדאי לבדוק שהתוכנה, בית התוכנה קיים לפחות 5 שנים, כי אתם לא רוצים לגלות אחרי 2 שבעצם בית התוכנה כבר לא קיים ואין לכם מי לדבר. דבר נוסף, אם אתם מחליטים להתגרש, לא הולך לכם עם התוכנה הזאת, אתם רוצים את כל הנתונים שיהיו לכם. חשוב לראות שגם אם אתם מפסיקים לעבוד עם התוכנה, כל הנתונים של התוכנה נשארים אצלכם. מה לגבי תמיכה? האם יש תמיכה בטלפון, תמיכה במייל, באיזה שעות יש תמיכה? אתם רוצים שכשיש לכם בעיה, יהיה מישהו שיוכל לענות לכם. והדרכות, וובינרים, סרטוני הדרכה, כל הדברים שיכולים לעזור להבין יותר טוב איך להשתמש בתוכנה וגם להשתמש בה נכון. הרבה פעמים יש תוכנות עם המון אופציות שאנשים פשוט לא יודעים איך להשתמש בהן. אז חשוב לוודא שיש הדרכות על התוכנה. האם התוכנה תאפשר לכם לגדול איתה? עכשיו אתם רק חשבוניות, קבלות, פשוט, אבל אולי באיזשהו שלב תרצו גם לבדוק את הדוחות שלכם, להכניס את ההוצאות, להפיק דוח מע"מ במקדמות מס. תראו שהתוכנה מאפשרת לכם לגדול איתה עוד כמה צעדים קדימה, בלי שתצטרכו ללמוד תוכנה חדשה. ניסיון. חשוב מאוד שיהיה לכם אפשרות לקבל את התוכנה לניסיון, לחודש, חודשיים, לראות שהיא מתאימה, לפני שאתם בכלל משלמים. ודבר אחרון, לא פחות חשוב, המחיר. וגם כאן חשוב לבדוק שהמחיר הוא של התוכנה, ולא על כל פעולה שאתם עושים, אתם משלמים יותר כסף. אז אלה היו ההסברים הכלליים, מה אפשר לבדוק בתוכנה בכלל לפני שמתחילים לעבוד איתה. אוקיי, עכשיו אתם לוקחים את החודש ניסיון, רוצים לבדוק אותה. אז קודם כל תראו שהתוכנה פשוטה, שאין בה יותר מדי אופציות, דברים שלא רלוונטיים אליכם, אלא באמת מה שאתם רוצים, זה מה שיש בתוכנה, וכאמור קצת יותר, אבל לא הרבה יותר מדי. תראו שהוא אינטואיטיבי, היא מנחשת מה שאתם רוצים לעשות, ולכן קל לעבוד איתה. דבר נוסף מאוד חשוב זה נושא של שרשור מסמכים. כלומר, אם אתם מוציאים הזמנת עבודה ואחר כך חשבונית ואחר כך קבלה, חשוב מאוד שיש שרשור של המסמכים, זה גם חוסך לכם זמן, מייעל את העבודה וגם דרישה של רשות המיסים. זה הדברים הבסיסיים ביותר, אבל מאוד חשובים לפני שבוחרים תוכנה, ואם אתם רוצים לדעת עוד, אתם יכולים כאן לשלוח לנו מייל בלינק כאן למטה, ונשמח לענות לכם ולשלוח לכם מידע נוסף. אז תודה רבה ובהצלחה.